יום זה מכובד מכל ימים, מכל ימים. מבושה ועד צור עולמים. שלום לכל מי שמפגעים לעצמם, שתי דקות על הפרשה באמצע יום שישי. בחורה אחת נסעה אחרי הצבא להודו, במהלך המסע נחשפה לאיזושהי קאט, התעניינה, הצטרפה, התלהבה והתקשרה להורים, אמרה להם שהיא נשארת שם, מצטרפת לקאט הזאת, לא חוזרת לישראל. ההורים נלחצו, אמרו לה, תקשיבי, אולי תחזרי בכל זאת, תבדקי, למה בכלל את מצטרפת לאיזושהי קאט כשיש לך את היהדות פה בישראל? היא חשבה על זה קצת, בסוף הגיעו לפשרה, היא תבוא לביקור בארץ, תיכנס לשיעור יהדות אקראי אחד, ימצא חן בעיניה, תישאר, לא ימצא חן בעיניה, תחזור להודו לצמיתות. היא מגיעה לארץ, אבל לרוע המזל, השיעור שהיא נפלה עליו היה שיעור הלכה כבד בהלכות עבודה ומציאה. ראובן שמצא כלי של שמעון, לפני ייאוש, אחרי ייאוש, יש סימנים, אין סימנים, היא התייבשה, השתעממה, חזרה להודו, עשתה תהליך של הצטרפות לאותה קאט, ובסופו של דבר היה טקס של הטבלה או מה שזה לא יהיה. עולים בזריחה על איזה פסגה של הר, והגורו שמוביל את עדתו, פתאום מסתכל על האדמה, מוצא איזה ארנק שכנראה נפל לאיזה תרמילאי, פותח את הארנק, מסתכל על הכסף שבפנים ואומר, אם מצאתי את זה כאן, כנראה האלים החליטו שזה שלי. אותה בחורה מיד עולה לפלשבק מההלכות השבת אבדה, עושה פרסה וחוזרת ליהדות. למה אנחנו מספרים את הסיפור הזה? דווקא מפני שאנחנו עושים עכשיו הפסקה עם הסיפורים בפרשות השבוע. מבראשית ליוו אותנו סיפורים גדולים, ועכשיו נכנסים פרשת משפטים, הלכות, דינים שנראים קצת יבשים אולי, אבל דווקא הפרטים המעשיים הללו הם שמאפשרים תיקון. הלימוד של ההלכה, כמובן, הקיום שלה, כל העיסוק בעניינים מעשיים, זה מה שמוריד את האידיאלים הגבוהים לחיים שלנו ומאפשר לנו לבנות חיים של מוסר, של צדק, של תיקון עולם. שבת שלום.